כמו שאתם יודעים, הלוחמים שלנו נמצאים כבר מעל 50 יום ברצועת עזה, וחלקם הגדול מאז לא יצר קשר עם המשפחה בבית. לי ולרומא ונטיס נולד רעיון איך אפשר לעשות להם קצת שמח בלב בזמנים האלה. בימי שגרה רגילים הקומפלקס מולטימדיה הזה משמש כשטח פרסום לחברות הכי גדולות במשק, אך לאור המצב החלטנו להסב אותו לפעילות אחרת שתהליך חיוך על הפנים. ביקשנו מהמפקדים של הלוחמים שיצלמו אותם מוסרים מסר חם למשפחות שלהם, ביקשנו את הכתובת ויצאנו לדרך כדי להעביר את המסר. אנחנו עוד כמה דקות נגיע אלייך, אנחנו נשמח אם תוכלי לרדת אלינו. אוקיי, אני צריך להתארגן עם הילדים גם עם הילדים דרך אגב, זה מסר, בוא נגיד זה מסר, בסדר? אוקיי. שרה, אותי היפה בנשים, פה מחוף הים של עזה, ורון, יותם, מעיין וירדן החמודים. מתגעגע אליכם, מקווה לחזור אליכם במהרה, סומך עליכם שאתם מתקתקים הכל בבית, ועם ישראל חי. כן. צהריים טובים. דבר איתך רומן, אני שליח מבעלך, אני נמצא פה בכתובת, האם את בבית? בבית. איפה את? אנחנו נגיע עד אלייך. האמת שכן, זה מסר ערכי ואני לא אוכל לספר, אני חייב להראות לך אותו כי זאת הפתעה. די נו? כן. טוב, אני במלון דן בתל אביב. מדהים, אז אנחנו באים למלון דן בתל אביב ונחייג אלייך, תצאי ללובי? בדוק, יואו. סגור. מה זה? שלי, אני אוהב אותך, מתגעגע אלייך כל כך, כמו שנוכל לחבק אחד את השנייה ולנשק אותך, מישהו שבתוך הבטן, אוהב אותך ומתגעגע. התגובות היו פשוט מדהימות, המשפחות היו באוויר, תיעדו את הרגע ואפילו שלחו לנו הודעות אחרי שהם ממש מודים לנו, וזה נתן להם הרבה נחת ששמעו מהאהובים שלהם שנמצאים שם. ואנחנו לא עוצרים כאן, אנחנו מגיעים לבסיסים של לוחמים בימי ההפוגה שלהם לצד המנגלים שאנחנו מדליקים, וכל העלאה שאנחנו עושים, אנחנו גם דואגים שתהיה להם דרישת שלום חמה מהמשפחה בבית. פותחים להם עמדות משחק פיפה בסוני כדי לתת עד כמה שאפשר מנוחה נעימה, והתגובות וההתלהבות שלהם פשוט נותנות לנו כוח להמשיך ליחידה הבאה. ביחד נעבור את זה וננצח. עם ישראל חי.